ראיתם את הסיפור של רותם חתואל? אז בערך לפני שבעה שבועות הוא הודיע שהוא מסיים את העונה והוא הולך לניתוח. בואו נבין מה היה. חתואל טס לגרמניה לעבור ניתוח לבקע ספורטאים, והקטע הוא שבקע ספורטאים זה בכלל לא בקע. בקע זה מצב שיש ממש פקיעה של איזושהי רקמה מהבטן החוצה דרך שריר. בדרך כלל זה המעיים, דרך שרירי הבטן, הפופיק או אפילו המפסעה. עכשיו בקע ספורטאים לעומת זה זה מצב שבו יש לחץ על המפסעה. בדרך כלל איזושהי מין דלקת כרונית באחד או שני השרירים האלה, גם שרירי הבטן וגם שרירי המפסעה, שמושכים את האזור הזה וגורמים שם לבעיות. וחתואל טסט לגרמניה כדי לעבור ניתוח אצלה, דוקטור מוסטשוביק, נראה לי, ככה אומרים את זה, שהיא פיתחה שיטה חדשנית שבקושי פוגע ברקמות והחלמה מאוד זריזה. הניתוח הזה כל כך מוצלח שיש לו 97% הצלחה, מה שאומר שחתואל יחזור לעונה הבאה כשיר ובריא ובהצלחה. הסברתי את זה קצת יותר מסודר פה ביוטיוב שלי ואתם מוזמנים להיכנס ולהירשם.